באתר מדרג תמצאו מאות אלפי המלצות של לקוחות אמיתיים על בעלי מקצוע בענף זה ובעשרות תחומים אחרים. שלום, אני ניר, היום אסביר לכם מה זה בדק בית. בדק בית זה תקופה שנגזרת בדרך כלל מחוק מחירי דירות. יש תקופות בדק ויש תקופות אחריות. תקופות הבדק משתנות בין מקצוע למקצוע, זה בקצרה. בנוסף לזה, בדק בית גם נגזר מערבויות בדק שבדרך כלל יזמים מחזיקים ערבויות של במשך שנה ראשונה לקבלנים. אחרי שנה הקבלנים נדרשים לעבור בכל הדירות בבניין, זה מה שכולם בדרך כלל מכירים, ולהחתים את כל הדיירים שאין להם ליקויים בדירות ושהכל בסדר, ובמידה ויש להם ליקויים בדירות, הם נדרשים לתקן את כל הליקויים, להחזיר את הטפסים חתומים ליזם, ורק אז היזם בעצם משחרר לקבלנים את ערבויות הבדק. בנוסף, בדק בית, בדרך כלל בשנה הראשונה, מה שכולם מכירים, לקבלן ניתנת בעצם אופציה של לתקן את הליקויים בטווח של שנה. למה שנה ולא חודש? כי צריך להבין שקבלן, יזם, לא בונה שתי יחידות בשנה, הוא בונה שני בניינים, שלושה בניינים, זה יכול להיות 200, 300, 400 יחידות דיור. עם ליקויים שהם פשוטים, מינוריים, לפעמים ייקח לקבלן, תלוי גם בקבלן, סדר גודל של חודש, חודשיים, ולפעמים אפילו שלושה כדי לטפל בליקויים. יש קבלנים, לצערי מעטים, שגם ימשכו את התקופה הזאת עד שנה. במקרים אחרים, אקוטים, ליקויים של רטיבויות, אנחנו מצפים מקבלן סביר שתקן את הליקויים בתקופה יחסית קצרה.